נפגשים מדי שבוע ולאו דווקא בענן. הם צרפו לשם את מיקי, לא עזרו הצעקות, ותפסו אותו בכוח, כמובן ללא מכות. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. גבי נסע ליוספה. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. עוזי מפחד מלאה. לך ותקרא לחזי ואתי לחבלה וגם לשוקי. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. נו שיבואו. תביט ותראה שהם מתנדבים באנוש. תביט ותראה שהם מתנדבים באנוש. עוזי מפחד מלאה. תסתכלו עליו על סרולי קיר במדע הוא אילוניק. תביט ותראה שהם מתנדבים באנוש. נו שיבואו. איך שהם עבדו לפני חודשיים, משמע זאת הייתה יופי של השקעה. כל גן וגן קיבל בדיקה, עיניים החברים כולם רוצים לעשות את הבדיקה. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. איי, זה היה משגע. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. מה אתה יודע? לך ותקרא לריקי, סוזי, אוריה וגם ליהודית. לך ותקרא ותביא את החבר'ה לכאן. לך ותקרא, לך ותקרא, לך ותקרא לדודינקה, יצחקי, לאורני, שושי, לצמד, נשרי, הנחמד, יפה, מזל, גילה שם, המון חמית ורלי גם. לך ותביא אותם לכאן, כאן, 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 כאן. אין בן דינו, סופה לקטינו, סופה לקטיקתו, אלי בלי בום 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 בום. 1, 2, 3, אלרי, 4, 5, 6, אלרי, 7, 8, 9, אלרי, 10, אלרי, 1, 2, 3. איפה החבר'ה? הלכו לגן, תן מבט תהיה בן אדם. שמע, ראיתי איך אביבה מובילה את החברים, בחיי שהיא התחילה להיכנס אל הוורידים. כל היום היא רק חושבת על ליונס והאלמוגים, מסובבת את כולנו שנהיה בעניין. לא רוצים לישון, רוצים להתפרע, רוצים לתת לכל את הנשמה. לא רוצים לישון, רוצים להתפרע, רוצים לעשות למען הקריאה. מכינה לנו מצגת שנדע מה שקורה, כל אירוע מתועד כאן שלא נשכח ולא נרפה. אם החבר'ה מסתפקת עם חיוך על הפנים, מסתובבת היא עם איציק ומראה לו איך עושים. לא רוצים לישון, רוצים להתפרע, שכל האנשים לחון יצאו. לא רוצים לישון, רוצים להתפרע, אנחנו כאן תמיד על המפה.